יש בכניסה שתי שקיות שחורות גדולות של ספרים לגניזה, מי שהולך לבית דנון ויש לו כוח שיסחבו את זה לשם לגניזה בבית דנון, ומי שאין לו כוח הגיע הזמן לחזק את הגוף. שאלה א', היו מודעות על הקיר של רבנו הרב ציודה על ממשלת מיעוט, ומישהו שאל למה אחרי הבחירות הורדתי אותם. תשובה: כי אין לשפוך על החלב שנשפך, אין לבכות על החלב שנשפך. מה זה מועיל? לפני שזה קורה צריך לצעוק ולהזהיר, אל תעשו. אבל אחרי שזה כבר נעשה, אז אתה שם שלט, שלט: אל תתקרב לקצה, תיפול בתהום. הוא התקרב, נפל בתהום, יורד בדינות לתהום, שם לו שלט. לכן זה כלל גדול: אין בוכים על החלב שנשפך. נוסח ב' ברמב"ם, באגרות: מסתכלים קדימה ואחורה. נוסח ג', לא עוסקים בגירות פצעים. זה מה יש, ממשיכים עם מה יש. נוסח הפילוסופים הסטואים: אפיקטטוס, בעולם יש דברים טובים, יש דברים רעים. דברים טובים, שמח. דברים רעים, מה שאתה יכול לתקן, תתקן. מה שאתה לא יכול לתקן, קבל כמו שזה. הוא היה עבד, אדון שלו שבר לו את הרגל, הלך עם מקל. רואים בציורים שלו עם מקל. אין תועלת בדברים האלה. אפשר לעמול, להחליף את הממשלה, זה משהו אחר, זה תמיד מותר. אני מרגיש שבשיעור שלי יש הרבה ציניות בין החברים, דבר שגורם לנו לא להתחבר ולהתגבש יחד. כיצד אפשר להתגבר על הציניות, וכיצד אפשר ליצור בשיעור חבורה מגובשת וחברות אמיתית? אנא לא להעביר שאלות מישיבות אחרות, שיפתרו לבד. על כל פנים, ציניות זה נקרא, זה מילה יוונית, אני חושב מן המילה קינה, כלב, זה כלביות. כלביות מחוכמת, כלביות. כלביות מתורגם ליצנות. עושה צחוק מדברים, מאנשים, מרעיונות. עיין מסילת ישרים, פרק ה', ממפסידי הזהירות. זהירות, הכוונה שאדם לא חוטא. הליצנות, הוא אומר, מסלקת את יראת השמיים. ליצנות אחת הורסת עמל עצום של בניין יראת שמיים. בעלי המוסר אמרו, ליצנות אחת מוחקת 100 שיעורי מוסר. למה? הליצן
אי אפשר לדבר איתו. כל דבר הוא עושה צחוק, הוא עושה בדיחות, אז אי אפשר לדבר איתו. אז הוא לא מתקדם. עד רבה, מה שיש לו הולך ונשחק. מותר לצנות עד עבודה זרה. מגילה, מסרת מגילה, סוף פרק ג' מותר לצנותה של יוהנה הנביא, תצעקו יותר חזק, אולי האל שלכם ישן, אין בעיה. מותר שם לצנותה נגד גילוי עריות, ודאי, מותרת לצנות נגד דבר שלילי, נגד קמצנות, נגד כעס, נגד טיפשות, נגד ליצנות. כן? למה הראשון של הגמרא שם, כל ליצנות האסירה, חוץ מעבודה זרה? נו. זה עבודה זרה, אז כל חוץ מעבודה זרה, לא כל דבר שלילי. אה, אתה שואל, אם הגמרא אומרת כל עבודה זרה, למה הכניסה גם גילוי עריות? זו השאלה. כן, למה זה מוחלטת? קוראים לזה טענה שייר, חוץ מעבודה זרה ומה שדומה לעבודה זרה. וכתוב בריחות, מי שמתלוצץ ייסורים באים עליו. למה ייסורים באים עליו? פשוט הבן אדם הזה, אי אפשר לדבר איתו, עושה מכל דבר צחוק. אז איך הוא יתוקן? אז הקדוש ברוך הוא שולח לו ייסורים כדי לתקן אותו, ונגד הייסורים שינסה להיות ליצן, זה לא יעזור. לכן בלית ברירה השם שולח לו ייסורים. עיין שם במסילת ישרים, שלושה מפסידי הזהירות, פרק ה'. אתה מדבר על דבר אחר. אתה אומר שוודאי ציניות זה נגד מצב מסוים, אבל זה ליצנות. עכשיו, אתה גם מזכיר פה ליצנות טובה. אדם נקלע למצב קשה, צוחק, לא נורא, לא קרה כלום. יפה מאוד. זו ציניות חיובית. כי זה ציניות נגד ההתמללות וכולו. הוא לוקח את הקשיים בהומור, נכון? ציניות זה גם הומור. הוא לוקח בהומור את המצבים הקשים. פעם בספר של פסיכולוגיה חברתית, Social Psychology, הוא מביא ציטוט מרומן דמיוני, שלחו חללית, לא יודע, לירח, לא חזרה, קרה אסון, נו, אבל כבד על המדינה, על המשפחה וזה. קורה. חללית שנייה יותר משוכללת, עם עוד מהנדס, עם עוד מתמטיקה, עם עוד... לא חזרה. וואו, אבל כבד. חללית שלילית, שלישית. הוא שאל פסיכולוג, יש לך רעיון? תצרפו את הבן אדם שלי. טוב, צרפו אדם שלו, חללית חזרה. אמרו לו, מי זה הבן אדם שלך? זה בן אדם עם הומור. לחוץ בחללית, לחץ, עקב הלחץ עושים טעויות. אדם. עם הומור. זה טוב. נגד המצב השלילי, הלחוץ. אפשר להשתמש בהומור. עם ישראל זה עם עם הומור. עקב זה עמד איתן
נגד כל הקשיים של המציאות. בדיחה, זה טוב. זה נכון. זה ליצנות נגד דבר רע. למיס. אז הוא ישאל, אבל כתוב נגד עבודה זרה. נגד עבודה זרה זה נגד עובדי עבודה זרה. והעריות זה מי שבעצמו חוטא בעריות. אבל יצנות על כל תופעה שלילית, לא בן אדם תופעה. בסדר גמור. זה צחוק. נכון? בחיים צריך הומור. וכאן נפל לו העוגה עם השמנת בפנים והוא כולו מרוח. צוחק. אני כבר לא זוכר את הפרטים. ישבה משפחה מורחבת, 30 אנשים. אחד אמר דבר לא לעניין. אנשים נפגעו, אוויר רק וידרה. חששו, אחד זה רק בדיחה, כולם צחקו. פתר את הכל. יש אפילו צחוק תרפיה, איך זה נקרא? ליצן רפואי. המחקרים מוכיחים שזה מועיל. זה מועיל, ובמצב קשה, הומור, מצחיקים אותו, זה בסדר גמור. הציניות זה ציניות נגד מי שמדבר דברים טובים וישרים. האם יש עניין בהקמת יישובים בלתי חוקיים? הרי זו הארץ שלנו. יש מצוות יישוב הארץ. קודם כל צריך לדעת, אין יישובים בלתי חוקיים. כל יישוב הוא חוקי. אמר הנציב העליון לרב קוק, כבודו תומך בעלייה בלתי חוקית? לא. העלייה היא חוקית. לא נכון, היא נגד חוקי אנגליה. כשיש התנגשות בין החוק הלאומי והחוק הבינלאומי, החוק הבינלאומי גובר. אמר הנציב העליון, אני לא מכיר חוק בינלאומי שמתיר עלייה לארץ. יראה כבודו תנ"ך, חוק בינלאומי. אז החוק הבינלאומי אומר, התנ"ך, שצריך ליישב את כל מלוא רוחב הארץ. איך אומר הרמב"ן? שלא נניח ממנה מקום בשממה. צריך להקים יישובים בכל מקום. כדכתיב, יישובים נקים בכל מקום. זה ישיבות, גם ישיבות, גם יישובים. אבל מצווה לא עושים על ידי עבירה. ולהתכתש עם הצבא, או המשטרה, או משמר הגבול, זה עבירה. אסור להתכתש יהודים עם יהודים, להעליב, וקל וחומר, שלוחים של המדינה שעובדים יומם ולילה למען הביטחון. אסור. לכן, אתה מקים יישוב, אם באים לפנות, תתפנה. לא תמיד באים. לפעמים צה"ל אומר אסור, לפעמים אומר מותר, לפעמים אתה תשאל אותו, הוא לא יגיד מותר. אבל אם עשית, הוא ישאיר אותו. הבית בכותל הקטן, בצד שמאל למעלה, קנינו אותו. היינו שם בתשעה באב. הראשון, השני, השלישי, לא זוכר. באמצע הקינות, בא קצין משטרה, אתם חייבים להתפנות. אבל קנינו איזה... אמרתי טוב. גומרים את הקינה, יוצאים. גמרנו את הקינה, יצאנו. היה שם רב אחד, צעק, וזה ארץ ישראל שלנו. יצאנו, נשאר לבד, גם יצאנו. הבית על יד בית דנון, כתוב בעברית, אותו סיפור. קנינו, שילמנו, והם צריכים ללכת. הלכנו. אמר השוטר,
תלכו בלילה, שהערבים לא יראו שאתם הולכים. כל התקשורת הבינלאומית רואה שיהודים מגרשים יהודים. אתם יודעים איזה חילול השם זה? הדבר הזה? והערבים רואים את זה, משחשכים ידיהם בהנאה עצומה. יש אומרים, הרב סודה אחז בגדר ואמר, תביאו מכוניות ירייה ואני הולך מפה. ירוץ ראשון, כשבא אלוף הפיקוד, אמר לו, כבוד הרב, הלך איתו, לא יצריך מכונות ירייה. ירוץ שני, אמר לי, לא זוכר מי, אולי הרב פילבר, אני הייתי שם והוא לא אמר את זה. זה הכל אגדה אורבנית, הוא בכלל לא אמר את זה. אבל אפילו מנדה אמר שהוא אמר, אבל הוא הלך. לא מתקדשים עם כוחות הביטחון. אבל הרבה פעמים הקימו יישוב, מסע ומתן. תשאר, פעמים כוחות הביטחון מתעצבנים, ויש לחץ פוליטי, לא כוחות הביטחון, לחץ פוליטי, צריך לפנות התנחלויות. אז זמביש הקים הרבה התנחלויות דמה. אם יש בית או שתיים, אין אף אחד. אומרים, תראה, אתם הולכים לפנות התנחלות וזה. מפנה, מביא כמה חבר'ה להתנחלות ומתפנים. איך כתוב? ושכל תעשה מלחמה. לא, איך זה הפסוק? ותחבולות תעשה מלחמה. לא מתקדשים יהודים עם יהודים. לא במעשים, לא בדיבורים, לא במחשבות. הייתי באורה כזה, הלכו צעקות, אחד צעק לחייל נאצי. ניגש אליו אחר. אתה פרופסור להיסטוריה, ואתה אומר לחייל נאצי, לגמרי התחפנת? נו באמת. הכל, בעדינות, באהבה. ככה אנחנו נוהגים פה. יש 1,000 אנשים במקום הכי הכי מסובך מכל ארץ ישראל. פעם היה בחברון שוטר, כולם שנו אותו שנאת מוות, שכחתי את השם, פרא אדם וזה. הוא עבר לפה, תמיד חייכנו אליו, נעשה מלאך הבן אדם הזה. הוא לא פרא אדם, הוא מלאך. מה אתה רוצה ממנו? גם פעם הציל יהודים משריפה משער האריות. כן? מותר להקים יישוב שלפי חוק, אם אין לך אישורים, אתה לא יכול לבנות בית. אבל זה עניתי בהתחלה. החוק הבינלאומי אומר שאפשר, הוא דוחה את החוק הלאומי. הנה כך תנ"ך. עניתי על כל זה. בעצם צריך לחכות עד שיגידו להתפנות? אמרתי, יש 3 אפשרויות. או תלכו, או מותר לכם ללכת, או מייתי או אסור, או העלמת עין. יש מושג משפטי, העלמת עין. הוראת היוצא המשפטי לא יודע, גם בהלכה יש. שואלים את הרב, אסור. שואלים את הרב, מותר. שואלים את הרב, אסור, לא שואלים אותו, הוא לא מוחה. יש דברים, לא שואלים את הרב, עושים, הוא מוחה. אז יש לפעמים העלמת עין. ככה הוא כמו הרבה יישובים. אבל לא לחזור עוד פעם על הכל. עכשיו, אפשר להקים יישוב בשטח של שמורת טבע, או להרחיב נגיד בית על שטח לא, קרוב כי... של עירייה? זה נגד החוק הבינלאומי של התנ"ך. התנ"ך אומר, אל תגנוב. זה דין מעניין, כלומר. השטח הזה הוא לא שלך, הוא של השכן, או הוא שטח ציבורי, אל תגנוב. זה התנ"ך אומר. אלא מה? אז איפה נקים? הכל מלא ריק. כל שטח לא? לא, לא כל שטח הוא... מה? אביתר זה מוגדר? מה?
יש שם מוזיאון, מה, מה, אין כלום. אדמת מדינה, אני חושב. אדמת מדינה, נו, זה מה שאמרנו. לא, שטח ציבורי. זה שטח שהציבור משתמש בו. כמו שאמרת, גן, רוצים לנוח, אבל לא שטח זרוק. אגב, התנחלות הראשונה, השנייה שהקמנו, הרב ציוד אמר, זה של ערבים או אדמת מדינה? אם זה של ערבים, לא. גם מערבים, אסור לגנוב. מדינת מדינה, בבקשה. כתוב בחוק הבינלאומי, שעל אדמת מדינה צריך להקים יישובים. אבל אם יש שם גן ציבורי, אדרבה, עשו את הרכבת, פינו פה בירושלים, בתים לכל אורך הדרך. אבל זה שני מזה. לא, הציבור יותר חשוב ממך. גנבים, נפצה. אבל אני אוהב, תאהב דבר חדש, נו מה נעשה. כל זה החוק הבינלאומי. של התנ"ך. עד כאן, כן. מה הייתה השאלה הראשונה? מה? איך מתקנים ציניות? כמו כל מדרה. א', אני לא אהיה ציני, זה ישפיע על אחרים, אז גם הם לא יהיו ציניים. הוא ציני, אתה לא מגיב בציניות, לאט לאט, מחלה מדבקת. וכמו כל דבר, אפשר להסביר למה ציניות זה לא טוב. האם יש לי הסבר טוב? כן. מסילת ישרים, פרק ה'. כן. למה נקרא חוק בינלאומי? תורה היא לא לאומית? לא. גם הגויים חייבים לקיים את התנ"ך. לא תפילין, כמו שאשתך לא חייבת תפילין, ולא קורבנות, כי גם מי שלא כהן, הוא לא יכול להקריב קורבנות. אז התורה יש לגברים, נשים, כהן, לוי, ישראל, מבוגר, ילד, יהודי, גוי. אז בתורה יש הלכות בשביל גויים. שבע מצוות לנוח, למד עד מצוות לנוח. הרמב״ם אומר שגוי שמכין שבע מצוות לנוח מפני הכרה הדעת, הכרה הדעת בארמית סברה, רק הרמב״ם לא רוצה לדבר לא בארמית ולא ביידיש, לכן הוא לא חסיד אומות העולם, זה לא דביקות בשם, חכם, אלא הוא צריך כמצוות בגלל שריבונו של עולם ציווה, גם הגוי, וגם בתורה ריבונו של עולם ציווה שארץ ישראל זה שלנו. לא, אסור לו לגנוב. איך קראו לו? רוסוולט. כמה דקות, כמה זמן קצר, הכרזת המדינה. אמר, כשהייתי ילד קטן, אמא שלי הקריאה לי מהתנ"ך, על ארץ ישראל, על הגאולה הזאת. זה זה! תמיכת ארצות הברית בהקמת המדינה. ואני מאמין לסיפור הזה? חצי. אבל זה נכון שארצות הברית הכירה, אבל בגלל אינטרסים. אבל יכול להיות גם הנימוק הזה. זה שלנו. תורה נבנה עם ישראל. אבל אני מסביר עוד פעם. הרמב״ם אומר, גוי שמקיים שבע מצוות נוח על פי הסברה, הוא לא חסיד אומות העולם. הוא צריך לקיים בגלל שהשם ציווה למשה רבינו שככה גויים. זה גם בשבילם, אבל לא כל המצוות בשבילם. יש מצוות גברים, נשים, ברור. הם לא יכולים, במיוחד שיש לנו עסק עם נוצרים ועם מוסלמים, שמאמינים בתנ"ך, לא יכולים לשים אותו בכיס. כן. איך לגוי יש חלק מישראל? הוא קנה. הוא קנה. אסור למכור לו, אבל נגיד שמכרו. מעשה בישיבה,
שהשקיע הרבה כספים לבניין גוש עציון. עקב זה נקלעה לקשיים כלכליים עם חובות כבדים שצריך לשלם, אז היא מכרה את הקומה הראשונה לערבים. מכירים את הישיבה הזאת? חוב. אחרי לא היה כסף, זה לא בזמני, לפני שנולדתי. לא היה כסף. נו, מה נעשה? יגנבו. מכרו. מכרו לגויים. חלק מהישיבה. אל תדאג, נקנה בחזרה. זה בטיפול. ודאי. על פי החוק, חצי הקומה הראשונה שלנו ושלהם, חצי בית המדרש שלהם. אבל עשינו הסכם. לא מה שעשינו, עשינו את זה. הבנתם את ההסכם? בסדר, זה קורה. אבל זה לא הנושא שלנו. הנושא שלנו הוא שהתנ"ך הוא בינלאומי. אי אפשר, אף אחד לא יגיד שהתנ"ך הוא לא... שלאחרונה המהר"ל בנתיב התורה וכן בתפארת ישראל מתבטא בחריפות על לימוד בפלפול ועל הדפסת התוספות על דפי הגמרא. מדוע כיום לא לומדים בשיטת המהר"ל על אף ההתבטאויות החריפות כגון מגלה פנים בתורה של הלכה אין חלק למבא? שתי תשובות. תשובה א', לא כתוב בשום מקום שבכל דבר הלכה כמהר"ל. יאמר השם אשר אמור, דבר עם ישראל. וכי יאמר המהר"ל, הלכה כמותו. אין פסוק כזה. אז המהר"ל אמר, אבל גדולי ישראל אחרים אמרו אחרת. כולם אמרו אחרת. 99% אמרו אחרת. ב', הפלפול. הפלפול שהיה בזמן המהר"ל זה לא הפלפול של היום, זה פלפולים ריקים. איך אתה יודע? אפשר לקרוא. איזה פלפולים אמרו שלא עומדים על הרגליים? נגד זה המהר"ל. אבל היום הפלפולים שיש בישיבות הם פלפולים רציניים. ולמה עשו זאת? למה עשו פלפולים על ימין ועל שמאל? תשובה. שיטת הפלפול הומצאה על ידי רבי יעקב פולק ורבי שלום שחנה, ראשי ישיבת לובלין. אגב, הרמ"א למד בישיבת לובלין, חתנו של רבי שלום שחנה. ועל ידי זה הפיחו רוח חיים אדיר בלימוד הגמרא. במקום להירדם, אפשר לראות את הספרים שלהם? אין. כי הפלפול במהותו, הוא רץ פה, הוא רץ שם, וחרב, זה... אי אפשר לכתוב. אבל הייתה הרצה עצומה. כתוב בשולחן ערוך, הלכות שמות לגירושין. איך כותבים השם הזה? איך כותבים שחנה? כתוב ב... לא אחר, מי, בסמה או משהו, כתוב הגמרא איך קוראים למשיח. תלמידי רבי מנחם, מנחם. תלמידי רבי שילה, שילה, עד כי יבוא שילה. תלמידי רבי ינאי, ינון, ינון שמו. תלמידי רבי חזקיה, חזקיה. אומר הגר"א, ראשי תיבות משיח. אז הוא אומר עצמה, ואנחנו אומרים, קוראים לו שכנה. נכתיב, לשכנו תדרשו בבת השם. זאת אומרת, הרצה עצומה. וכל דבר חדש, מתלהבים. מתלהבים יתר על המידה. אחר כך נרגעים. אבל זה טבעי. הפלפול נתן הנאה אסתטית. אסתטית זה לאו דווקא בעיניים. זה יפה, זה מלא, הנאה. נהנו מהלימוד. כל ירדם, כמו הפלפול. אז הגזימו, אבל זה טבעי, כל דבר מגזימים. אחר כך נרגעו, וזה סודר.
אני זוכר. פעם הייתי מורה לחוכמת המתמטיק בישיבה תיכונית נתיב מאיר. לפעמים היה נכנס הרב בינה, ראש הישיבה, התלמידים עשו הפגנה. הרב יגיד פלפול, הרב יגיד פלפול. הוא אומר פלפול, וכולם התענגו, תענוג עצום. לכן, אומר הרב קוק, בדר יקר, אנחנו, יש לנו תענוג עצום בלימוד אמונה. אבל גם, אומנם לא לומדים תורה בשביל התענוג, אבל התענוג עוזר. לכן, הגזימו בפלפול. יש בספרים של גדולי ישראל הרבה דוגמאות של הפלפולים שאמרו שם, וזה לא עומד, נו. אם מזרע היהודים, לפורים זה מותר, אם מזרע היהודים מרדכי, אמרה זרש לבעלה, לא תוכל לקום וכו', כי הוא עשה את עצמו עבוד עזרה. אבל הוא היה עבד של מרדכי. עכשיו, גוי שעשה עבוד עזרה והוא חוזר בו, זה לא עבוד עזרה. יהודי שיש לו עבוד עזרה, הוא חוזר בו, זה לא מועיל. וכיוון שאתה עבד של מרדכי, ואז אם אתה עושה עצמך עבוד עזרה, הוא לא יכול לחזור בו. ולכן, לא תהיה לך תקומה. בסדר, לפורים. אבל אי אפשר ככה ללמוד. טוב, מספיק.